בקיצור, כמו שאמרתי לך, אני חושבת שזה יכול לעבוד ממש טוב אם אנחנו נמחזר את כל הכיסאות ונשלב את זה עם עצמות של דגים. יש הרבה דגים בפנמה, נכון? בכל אופן, כן, אז אחרי שאנחנו נמחזר את זה, אנחנו יכולים לעשות טפס ממש ממש יפה. ומה שאתה עושה בעצם זה לחבר בין שני הצבעים האלה. זה יוצר אפקט שנקרא חרטה, ואתה יכול לראות את זה במלא מקומות בעיר היום, ובכלל בעולם. אתה יודע שאני עבדתי בעולם. אז למה את חושבת שאת מתאימה להיות מנהלת המדינה באנגליה? מה זאת אומרת? אני מלכת אנגליה, יש לי קשרים בכל העולם. אני מכירה את אנגליה כמו כף היד שלי, וכולם אוהבים אותי. כן, אבל איך זה בא לידי ביטוי? איך זה שכל הזמן הזה לא התקדמת למלך? אני בת. תשמע, אולי תיכנס לגוגל. אז וגוגל, כל מי שפה אומר גוגל, תכיני מצגת מסודרת ותקבעי פגישה עד מחר, סבבה, כן? מה קורה אחי? מה יש לך אתה עם פרצוף כאילו דרכת על חרה? אחי, זה לא הגיוני. עד מתי הקפקפים של רפי? עד מתי? אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. הבן אדם לא מוריד את הקפקף. חתונות, בר מצוות, משקיעים, הרצאות, לא מוריד את הקפקף. כן, אחי, אני יודע. נשבע לך אחי, אני עומד לחתוך את הצ'ופצ'יק, אני משוגע. הוא לא יודע מי אני. אחי, תרגע, מה לחתוך את הצ'ופצ'יק עכשיו? תקשיב, עכשיו אחרי הגיוס האחרון, אין סיכוי שהוא יכול להמשיך עם השכונה הזאת. תקשיב לי טוב. אתה אומר לי את החרה הזה אחרי כל גיוס. גם להנפקה הוא יבוא עם קפקפים השלוח הזה. סיכוי היחידי שלנו זאת הילה. גם עם קפקפים כל היום. אז למה אתה חושב שאתה מתאים להיות אחראי מחלקת מוזיקה בסלינה? מה זאת אומרת? אני מייקל ג'קסון! אאו! כן, אבל איך זה בא לידי ביטוי בלוקיישן? מה אתה הולך לעשות? תשכנע אותי שאני צריך אותך. תשמע, אולי תיכנס רגע לגוגל... עזוב גוגל. כל מי שפה אומר גוגל, תכין מצגת מסודרת ותקבע פגישה עד מחר. זה סבבה, כן? מה קורה, אנשים? אוהב, טוב, אחי, איך קוראים לך, אחי? רפי. אחי, מה אתה בשוק, אחי? מה אתה בשוק, אחי? איזה פרצוף היה לך, אחי? היה לך פרצוף של הילה שגילתה שניסה נשאר עיצוב. אחי, היה לך פרצוף של מישהו שראה שלא איחרת לפגישה איתו. אחי, היה לך פרצוף של אושרי כשלא מכניסים אותו למועדון.
אחי, היה לך פרצוף, אחי, היה לך פרצוף, יום. סאדנלי, פתאום, אחי, היה לך פרצוף של משקיע בחליפה שראה אותך מגיע עם קפקף ובגד ים. אחי, היה לך פרצוף של סרול מסתכל על עצמו במראה. אחי, אתה, מה קורה? כפרה, מזל טוב, איפה קופיים? קופיים לרפי, מזל טוב, כפרה. Down in Tribeca, right next to the Narrow, but I'll be hood forever. I'm the new Sinatra, and since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem, all of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's, took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus, driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard. And I brought my boys with me. Say what up to Tata. Still sipping my top. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from no.